שלום חברים, היום אנחנו בעוצר, לא, אולי יהיה לי התחלה חדשה. שלום חברים, כאן TW אוקטופר או בקיצור תומר. היום בסרטון אנחנו עומדים ללמוד איך מתקינים קלאש רואל ושאר משחקים של סופרסל. אין את סקוואד בוסטר, קודם כל רושמים נולס קלאש, זה בטח מופיע לי, אבל אני מכתוב בכל זאת נולס קלאש. אנחנו לוחצים על זה. לא, רגע, אני מעדיף קלאש רויאל למי שמכיר, אז הנה, אז תכתבו נולס פריבט סרוויס. אני מקווה שאמרתי את זה נכון. תכנסו את זה, אז זה מראה לכם את כל המשחקים שהם יכולים. אין לי מושג מה זה המשחק הזה, אני מנסה להתקין. נכון, זה עוד הקובץ הוא עלול להזיק. מה זה לעזאזל? נכון. כזה עדכונית שלנו, אז כדאי לבדוק. כן, שכחתי. טוב, תלחצו על אחד מהם, פשוט לי יש אנדרואיד, אבל זה עבוד שלושתם אמורים לעבוד, שלושתם מעניינים, זה פשוט לא יודע, נראה לי משעמם, נכנסים לזה. אתם יכולים לבחור איזה משחק שאתם רוצים להתקין. נולס בראול, זה קלאש אוף קלאנס, סימנות לא קלאש אוף קלאנס. המשחק הזה יש לי גם הכל שם, וזה קלאש רויאל. לי יש נולס בראול, קלאש רויאל ואת המשחק הזה שיש לי שם 99,099 או 99, לא יודע. אני אוהב קלאש רויאל, אז מי שמכיר קלאש רויאל, אז לא, זה די כפתור להיות בהם. הנה, אנחנו מחפשים הורדה, לכם זה בטוח דאונלוד. הורדים את הקובץ, נכנסים לפרטים. זה לא חובה, אבל זה פשוט כי בגלל שאתם עכשיו רואים מדריך, אז זה פחות יסבך אתכם. ותגבירו חזק את הטלפון שלכם, כי לא שומעים את התוכנה שלי טוב, כי יש בה קצת בעיות, אבל אני כדי שאני אגביר. אולי עכשיו תשמעו אותי יותר טוב, אני מושג אם זה עובד ככה. נותרו עוד 14 שניות, עכשיו עוד 10, אז יאללה. אתם יכולים גם להוריד את המשחק הזה, שאני לא כזה מבין אותו. לא ידוע. לכם זה יהיה התקנה, לי זה עדכון. ולא נכנסים. אל תורידו אפימוד זה לא עובד, ניסיתי מיליארד פעם. ואולי גם נעשה פתיחה קטנה. והעליתי סרטון על התיבה הזאת. בוא נעשה פתיחה. נכון, בגלל שאני לא לפתוח. לא נפתח עוד משתנה. סוף יש לנו פונטות אחד הקלפים יובים עליהם, פשוט איך קוראים לזה, יש לי את רמון. אתם יודעות שאני שונא את המלך. יוצא לי את המחורפן, תפקידה המחורפן כזאת. וואי, כמה. יש לי, אני עכשיו פותח קלן יחד איתכם. טוב, אני אקרא לקלן
סתם שאלה, בקלאש רויאל אפשר לקדם, אין לי מושג אם זה כמו ברול סטארס, כאילו קידום, בכיר, סגן נשיא, נשיא אני לא רוצה להיות, נראה לי. רגע, למה זה לא כותב לי? הנה, עכשיו זה טוב. חברים, אתם רגע. יש לי קצת בוגים. אבל טוב, אני אעשה כנסו חברים. אתם יכולים... אין לי מושג אם זה יוד. לא, יוד זה לא. יוד זה לא. אתם יכולים... אם תיכנסו אתם משתתפים בסרטון. פשוט מגיבים קצת. אוי נו, זה כותב. טוב, אני אעשה אחר כך. הנה, עצרתי את זה. טוב, תיכנסו חברים. ואני אשמח מאוד אם תלכו לערוץ. תשימו לייק, סאב, רמון, ויאללה ביי. ואם אתם רוצים עוד מדריכים לדברים אחרים, אז תשימו לייק. אני לא בהקלטה. הנה, אני בהקלטה. ביי חבר'ה. אני אעשה את הדרך.